את מלטפת את שלג? כן? שלג חמוד? כן. תגידי חמוד. מול, נכון. אני רוצה אבל לשמור שהוא לא יתקיף אותה במקרה. שבי, תלטפי אותו, דנה. תלטפי אותו. דני, תגידי שלג. מוד. חמוד, נכון. אני רוצה גם. תלטף אותו גם. אבל יכול להיות שהוא קצת יתעצבן באיזשהו שלב. בן? יש מצב שהוא יתעצבן. בן? כן, יכול להיות. בן, מה? נו, תלטף אותו, ליאור. מוד. למה אתה מפחד? משלג החמוד? אתה חמוד. אוזן? איפה האוזן שלו? יש לו אוזן? מה קרה? באצבע? הוא נתן לך נשיקה? נכון, חמוד. קו בפח. קו בפח.